קוראים לי יבגני, אני בן 41, אני גר בקריית מוצקין, אני עובד במפעל 7 שנים, אני עובד בתור מפעיל, עבודה של השגחה, עבודה של הספקה, מספק למתקן עצמו חומר גלם. בגדול המפעל מייצר דשן. המפעל שלי מייצר באמת חומר שמשתמשים אותו ודורשים אותו הרבה מדינות ומבסוטים ובאיכות טובה, ואני משתדל שיהיה חומר יותר איכותי ולקוחות שיהיו מבסוטים מהמפעל שלנו. חשוב לי להגיד לילדים שהם ילמדו כמו שצריך. לי לא היה הזדמנות ללמוד ברוסיה כי היה קשה, גם צריך היה פרוטקציה בשביל ללמוד טוב. ופה בעזרת השם אני מלמד אותם, אני משקיע עליהם. ילדים שלי הולכים לכל מיני חוגים ואני רוצה שהם יתקדמו ולא כמו אבא, לא מלומד, רוצה שהם יהיו לפחות עם תואר שני.